היי לכולן, איזה כיף שחזרתם לעוד ולוג. כן, אני יודעת שככה קצת נעלמתי. האמת, עברו עליי שבועיים קשים. גם הוולוג האחרון שעלה, אז כאילו לקח לי איזה שבועיים לערוך אותו, כי פשוט הרגשתי באפיסת כוחות מטורפת. גם חזרתי לעבוד והיו שבועיים קשוחים, כל הבלק פריידיי וזה והלימודים, ולא יודעת, נפשית הרגשתי שאני קצת קורסת ואין לי זמן לעצמי. אז אני בחיים לא אעשה משהו בכוח ואני לא אצלם בכוח, ואם זה לא בא לי בכיף אז זה פשוט לא יקרה. אז באמת כל פעם שבאתי לערוך אמרתי, הנה עכשיו אני עורכת את הוולוג. התיישבתי והרגשתי שאני לא מסוגלת להתחיל, כי גם זה לוקח זמן, והרגשתי שעדיף שאני אתן את הזמן הזה לנוח ולעצמי ולא עכשיו לעריכות ועניינים. בין לבין הייתה לי גם דלקת גרון, כן, ביום הראשון הרגשתי ממש חולשה, עלה לי קצת החום, הכל פה מפוצץ מוגלה, היה כאילו משהו מזעזע, וזהו, זה מאחורינו ועכשיו אני בסדר. ובדיוק בהפסקה בין השיעורים היה לי עכשיו שיעור שעה וחצי בערך, ויש לי עוד איזה שעה פנויה, אז זה ממש נחמד. החלפתי מצעים תוך כדי השיעור. האמת שאני מרגישה שאני הרבה יותר מרוכזת בשיעור כשאני עושה משהו ברקע, כמו לסדר את החדר או לעשות משהו, כי כשאני יושבת מול המסך אני מתפתה לטלפון ואז אני כבר לא מרוכזת יותר, וכשאני עושה משהו שהוא לא טלפון אני מרגישה שזה נכנס לי לראש, כאילו מה שהמורים מדברים. תגידו לי אם אתן מזדהות איתי. בא לי להראות לכן, האמת, כמה דברים שבחרתי מאופרה. אני אראה לכן ואז אני אספר למה בחרתי. דקה. אז המוצר הראשון שבחרתי זו הפלטה היסטרית הזאת, שקודם כל הצבעים בה זה ממש אני, בעיקר לתקופה הזו, החורף, גוונים חומים כאלה, כיפים. יש פה גם שימר, גם ברונזר, תראו, גם פונו, הבננה כזו, סומק, כאילו יש פה הכל, וזה מה שאני אוהבת, כי אם אני צריכה עכשיו לנסוע לאנשהו, אני פשוט לוקחת את זה, מייקאפ וכאילו מסקרה וזהו, ואני מוכנה. המוצר השני שבחרתי זה הסומק הזה, שהגוון שלו ממש ורדרד כזה ויפה, וזה סופר פיגמנטי. תקשיבו, כשצילמתי עשיתי סרטון מהמוצרים האלה לאינסטגרם, וכשצילמתי בטעות שמתי יותר מדי חומר, כמובן שלא העליתי את זה, אבל אני אולי אעלה לכם פה את החלק הזה אם עדיין לא מחקתי. ממש ניבלתי מהפיגמנטי, כאילו לא ציפיתי שזה יהיה כל כך ורוד פתאום, אז באמת צריך ממש טיפה. המוצר הבא זה הג'ל הזה לגבות, פשוט לוקחים עם רשת רגילה לגבות ומניחים איתו. הצלחתי לקלוע בגוון, ואייליינר ג'ל כזה שבטעות, תראו, כאילו לכלכתי אותו, אבל לא נורא, הוא סופר שחור ופיגמנטי. בקיצור, הסיבה שבחרתי את המוצרים של אופרה זה עשיתי איתם איזשהו שיתוף פעולה קטן, ויש כל מיני סוגים של שיתופי פעולה, של עבודות, לא יודעת אם זה מעניין אתכן, אבל יש מוצר שיכולים לשלוח לך ולשלם לך כסף שתעלי פוסט, ויש מוצרים שזה יותר שיתוף פעולה בעד המוצרים. נגיד פה בסיטואציה הזו, בגלל שהתנסיתי בשנה האחרונה עם מוצרים של אופרה ואני מאוד אוהבת את החברה הזו, אז אמרו לי לבחור 5 מוצרים. יש גם מסקרה שכבר הראיתי לכם פעם שקיבלתי, שמתי אותה בהגרלה, אז הזמנתי עוד אחת. אז הציעו לי לבחור 5 מוצרים ובעצם לעשות סרטון קצר של איפור לאינסטגרם, ונגיד פה הסכמתי באמת, כי אני אוהבת את המוצרים, אני אוהבת להשתמש בהם, אז כאילו סבבה לי לקבל את זה גם בשביל כזה פוסט. זה גם עוד תוכן, איפור, כאילו דברים שגם נותנים לי איזשהו בשר לתוכן, משהו שאני יכולה עוד להראות לכם ולהתנסות ולהגיד לכם את החוות דעת שלי, אז זה גם משהו שיכול לעבוד לי. כמובן יש פוסטים שהם בתשלום, סתם דוגמה הקמפיין אני אקפיץ פה שעשיתי עם קרפרי ובי, אז זה נגיד פוסט בתשלום, לא יודעת כאילו אם זה מעניין אתכם, אבל סתם שכזה גילוי נאות ושתדעו מאחורי הקלעים. אם לא הייתי אוהבת את המוצרים של אופרה לא הייתי מסכימה לזה, כי למה אני צריכה מוצרים שאני לא אוהבת לעשות מהם סרטון לפיד, סתם נראה לי מיותר. אבל בגלל שאני כן אוהבת את המוצרים אז חשבתי שזה יהיה מגניב. ואם אנחנו כבר מדברות על המוצרים של אופרה, אני רציתי לשאול אתכן משהו. אתן יודעות שאני באמת משתדלת לעשות די הרבה הגרלות ולפנק אתכן, כי באמת אני מקבלת די הרבה מוצרים ואין לי מה לעשות עם כולם, גם אחרי שאני מביאה לאחותי ולאמא שלי ולאמא של טל, וכאילו אין, אי אפשר להשתמש בהכל, ואני חושבת שזה מיותר שזה סתם ישכב בארון כשמישהי אחרת יכולה ליהנות מזה ואני יכולה לפנק מישהי. אז רציתי לשאול אתכן,
אני קודם אראה לכם את המוצר ואז אני אשאל אתכם את השאלה. יש לי פה לדוגמה את הפלטה הזו של אופרה שהשתמשתי עם שלושת הגוונים האלה, מהשימר הזה, זה וזה. אוקיי, השתמשתי בהם פעם אחת לסרטון שצילמתי. בסרטון שאני מתאפרת ממוצרים חדשים ומתנסה במוצרים חדשים, נראה לי אני אפתח פה עוד קצת אור, דקה. כמו שאמרתי, השתמשתי בפלטה פעם אחת בסרטון שצילמתי פה ליוטיוב, כי בכל זאת זה גם מוצרים חדשים שבא לי להתנסות, אפילו פעם אחת להראות לכם, רושם ראשוני וכאלה. ולדוגמה, הפלטה שעכשיו בחרתי זו פלטה שאני רוצה להשאיר אצלי, כי מאוד מאוד אהבתי שיש בה הכל מהכל, זה מרוכז בפלטה אחת כמו שאמרתי, והפלטה הזו כאילו הייתי אומרת אני בכיף יביא אותה למישהי אחרת. אז השאלה שאני באה לשאול זה, האם היה מפריע לכם אם אני שמה בהגרלה מוצר שהתנסיתי בו פעם אחת אבל אתן רואות הוא כאילו הוא ממש חדש, או שזה משהו שכזה מפריע לכן והייתן רוצות שיש שם רק מוצרים חדשים כמו שהיה עד עכשיו. גם זה כזה משהו שעניין אותי לדעת, אז אני כן אשמח שתכתבו לי למטה מה דעתכן, כי תכלס אם זה מוצר שהשתמשתי בו פעם אחת רק כדי לנסות, כדי להראות, לעשות סוואץ' ודברים כאלה, אז יש עוד מוצרים שאני יכולה להגריל ומישהי אחרת תהנה מהם, אז כזה תכתבו לי מה אתן חושבות וזהו. זהו כזה, רק רציתי להתייעץ על הנושא הזה. חוץ מזה אני רוצה להגיד לכן שאני הייתי חזקה בכל הבלק פריידיי וזה, לא הזמנתי כלום, לא מאסוס וכאלה שזה כאילו בלון כתבו לי נו מה הזמנת מאסוס, מה הזמנת מאסוס, לא הזמנתי כלום. החזקתי את עצמי כי יש לי הוצאות יותר גדולות שאני מתכננת, יש לי טל יום הולדת 30 עוד מעט עניינים, זהו, החלטתי באמת לא להתפרע למרות שבאמת היו דברים שרציתי להזמין, אבל החלטתי שיש דברים יותר חשובים ורק חזרתי לעבוד וחלט וקושי קיבלתי משהו, אז כאילו והביטוח והרכב ועניינים ממשיך לרדת, אז אי אפשר הכל מהכל. אבל תספרו לי אם אתן קניתם דברים בבלק פריידיי, כי תכלס ראיתי מלא מבצעים שווים ומלא מציאות, אז תשתפו אותי. הארון שכחתי לסגור אותו, כן, יופי. וזהו, אני הולכת להכין לי עכשיו משהו לאכול, כי השעה 11:30, אני אחרי השיעור הראשון, אני בדרך כלל לא אוכלת בשיעור הראשון, אני אוכלת בהפסקה, אז אני הולכת להכין לי ככה איזה קריך, ואני אחזור אליכן עוד מעט. טוב, אז הפעלתי מכונת כביסה, ואני עכשיו רוצה להכין לי סנדוויץ'. אני מודה שאני כאילו חיה על סנדוויץ'ים ועל טוסטים, בימים האלה שבזום כזה יש הפסקה של 20 דקות, כאילו מה אני יכולה להספיק להכין ב-20 דקות? כן, וזה על הפנים. אך לזה טעים, אבל זה לא בריא. כן, אז אני הולכת להכין לי את הסנדוויץ' הכי רוסי בארץ, הכי טעים שיש. קודם כל כמובן מיונז, נקניק סרבלד, תקשיבו לי טוב, נקניק סרבלד זה הנקניק הכי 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 טעים. אני קונה במשקל, אני לא יודעת, אני יותר אוהבת לקנות במשקל מאשר באריזות סגורות, גם גבינות, גם נקניקים וכאלה. ופרוסות מלפפונים במלח, אני לא אוהבת בחומץ, לא יודעת מי ימציא את זה, מי אוכל בחומץ, כאילו מלח הכי טעים. כן, ובבגט כזה טרי, אני הולכת לשים פה. תראו, אני כאילו עם מכנס של פיג'מה ועם שריג כדי להיראות ייצוגית בזום. יאללה, זהו, לא חופרת לכן יותר, בואו נכין. אימאלן, רגע, הלתרתי כאילו חצובה בעזרת המלפפונים חמוצים, כן? שתדעו, שמה ממש טיפה מיונז, אני לא אוהבת הרבה. וכן, אני יודעת שיש כאלה שכאילו לא יכולים להסתכל על נקניק, אני חושבת שזה הכי טעים בעולם, וזה גם נקניק ממש ממש איכותי, הסרבלד, סופר טעים. יש פה מישהי שבמקרה לא מכירה, אז זה הזמן לנסות. ככה. ונראה לי את המלפפון חמוץ, אני אשים בתוך הצלחת פשוט בצד, כי לא בא לי שהלחמניה תירטב. תגידו לי אם גם אתן אוהבות נקניקים, ואם אתן מוסיות או לא. רוסים אוהבים נקניקים, אין, זה לא יעזור. אני אשים לי מלפפונים חמוצים בצלחת, אני אכלה להביא לי כוס קולה, אני כבר אחרי התה והעוגיה כאילו של הבוקר. אני את השיעור הראשון מתחילה עם תה ועוגיה, ואז בהפסקה אני מכינה לי סנדוויץ', ואז בצהריים אני מאלתרת לי משהו, אז אני כבר חוזרת אליכן, דקה. אני, תקשיבו, את המלפפונים החמוצים אני מעבירה לקופסה, אבל אל תשכחו, אני כאילו לא אוכל עם יד אחת, אני עכשיו אעשה את זה עם שתי ידיים, אל תשכחו לקמת כזה את הקופסאות. אותם, כי אחרת חתולים יכולים להכניס את הראש ואז הראש שלהם יכול להתקע פה.
אפילו שהאמת הפחים פה סגורים והחתולים לא יכולים להיכנס לתוך הפח, אני לא לוקחת את הסיכון, אני מעדיפה עוד שנייה למוח את הקופסה. וכן, היה מקרה ממש שאבא שלי, כאילו חתול נתקע והתחיל לרוץ ככה עם הקופסת שימורים הזאת על הראש, מסכן, ואבא שלי בסוף הצליח לתפוס אותו ולהוציא לו את הקופסה הזו, והחתול ישר ברח, מסכן ומאז נבל. אז באמת מאז אני תמיד מועכת, וזהו, קחו את זה לתשומת לבכם, ויאללה בואו נעלה לחדר. זהו, אז אני כבר יושבת לאכול, הנה הכוס קולה שלי. תקשיבו, מי שעדיין לא קנתה את המתקן הזה שהמלצתי עליו, שהמחשב עומד ככה, אם אלה, לכו תעשו את זה תכף ומיד, זה הדבר הכי הכי נוח שהמציאו, באמת זה מה זה נוח לי, בעיקר עכשיו שכולנו בשיעורים, בזום וכאלה. וחוץ מזה, וואי אני כאילו כל היום עם קוקו, אבל השיער שלי חייב חפיפה, אז בגלל זה אני בינתיים מפזרת אותו, אני אלך אחר כך בחלון להתקלח. תקשיבו איזה חצופים, אמרו לנו להוריד במכללה איזושהי תוכנה שבעצם צריך מצלמה ועניינים, לא יודעת, למבחנים, לתקופת מבחנים, כאילו שאי אפשר לעשות את המבחנים בלי התוכנה הזו. עכשיו, מה? התוכנה לא תומכת במקבוק. כאילו באמת, לא מספיק שלא עבדנו. המכללות לא בדיוק דואגות להקל עלינו עם התשלומים ועניינים, אז בנוסף לזה אנחנו צריכים לדאוג למצלמה, למיקרופון תקין, למחשב שהוא לא מק נגיד, עוד מחשב, סליחה, ולא לכל אחד יש עוד מחשב בבית. פשוט חוצפה, כאילו באמת, אם אתם כבר עובדים עם איזושהי תוכנה, תעבדו עם תוכנה שתומכת בכל המחשבים, כאילו מה זה השטויות האלה? לא משנה, מפה לשם טל קנה אוזניות עם מיקרופון, כאילו זה גם בשבילו נוח. ואתמול הוא גם קנה פה מצלמה כזו למחשב, למחשב הזה, כאילו למחשב הגדול, מצלמת HD. הוא רצה לקנות 4K, אבל הוא אמר, טוב, למה צריך 4K? נקנה HD. למה צריך גם HD? כאילו, מי הולך לראות אותי המרצה? למי אכפת? למה להשקיע כל כך הרבה כסף במצלמה? לא משנה, קיצר, אז עכשיו לפחות אני מסודרת למבחנים, יש לי מצלמה, יש לי מיקרופון. וזהו, שלא יחפרו. היה לי חשוב לשתף אתכם, לא יודעת למה. פשוט באתי, ראיתי את המצלמה ונזכרתי שלא אמרתי לכם. וחוץ מזה, וואי, אני כאילו, לפני שאני מתחילה לאכול, כן, יש לי מלא חפירות, אני מרגישה שחזרתי לעצמי וסוף סוף כאילו אני איתכן, ואני יכולה לספר לכם דברים ולדבר איתכן. אז אמרתי שלא קניתי כלום בבלק פריידיי, ואז כשירדתי להכין את האוכל, אמרתי, יואו, איזה סטואני, אני כן קניתי משהו. אז חברה הכי טובה שלי מתחתנת. איזה מרגש, אימאלה, כאילו, זאת חברה הכי טובה שלי מכיתה ז', בעצם מי שלא יודעת, אני בכיתה ז', בגיל 12 עברתי ממעלות, מהצפון לערד, ובעצם ביום הראשון של הלימודים, וואי, אני הייתי כל כך לחוצה, וכאילו מן הסתם לא הכרתי אף אחד, והייתי בת 12, וכאילו ילדה, היום אני פחות פוחדת להגיע למקומות חדשים, אבל כשהייתי קטנה, כאילו מן הסתם, זה איזשהו פחד כזה שתמיד קיים. לא משנה, אז הגעתי לכיתה, ואז בהפסקה, החברה שלי שמתחתנת באה אליי ואומרת לי, היי, אני נסטיה, נעים מאוד, ובואי אני אעשה לך סיבוב בבית ספר, אני אראה לך כאילו את הבית ספר והכל. ואז באמת היא עשתה לי סיבוב, ומאז כאילו ככה, סבבה, לא נפרדות. וזה מהחברות האלה שלא משנה כמה זמן לא תיפגשו, ואנחנו לא נפגשות הרבה, בגלל שהיא בבאר שבע, אני בחדרה, היא גם התחילה לשמור שבת, וכאילו אי אפשר להיפגש גם ביום שבת, נגיד, לאיזשהו יום כיף וכאלה. אי אפשר להיפגש אז כל הזמן, אין מה לעשות. כל אחת לומדת, ובחיים שלה בעניינים, אבל זה מהחברות האלה שגם אם לא תראו אותם, אני לא יודעת מה, שנתיים, ברגע שתיפגשי איתן, זה כאילו לא עבר כלום זמן, כאילו אתמול נפגשנו והשיחות כאילו זורמות, אין, פשוט זה החברות הכי כיפית שיש, לא משנה. אז בקיצור, היא מתחתנת, אימאלה, אני כל כך מתרגשת בשבילה, היא מתחתנת באוקטובר, ואני כיאה לשושבינה, שנה מראש, הזמנתי סמלה, כן, לא היסטרית בכלל, סתם, האמת שפשוט ראיתי, לא ידעתי בתך איזה סגנון אני רוצה, ואז ראיתי איזושהי סמלה שממש ממש אהבתי, והיא הייתה בסייל, והיה עליה גם 1+1, אז אמרתי, יאללה, כאילו מה זה משנה שזה עוד שנה, זה גם ככה, הטעם
הזמן שלי כנראה לא ישתנה, ופשוט הזמנתי אותה, היא עדיין לא הגיעה, כמובן שאני לא אראה לכם אותה, אתם תראו אותה באוקטובר, אוקטובר 2021. כאילו, אני אולי אראה לכם אותה קצת לפני החתונה, אני לא עכשיו, בואו, אני לא הקלה או משהו, אבל עדיין לא בא לי להראות מעכשיו מה אני לובשת. כי בכל זאת זה הולך להיות טיפור ושיער ושמלה וצילומים ווואי ורווקות. אימאלה, איזה כיף זה שחברה הכי טובה מתחתנת. זה כאילו הדבר הכי מרגש אחרי אחותי שהתחתנה. אז עכשיו זה החברה הכי טובה ואימאלה. וזהו, עכשיו אחרי שבאמת חפרתי לכן, אני אשב לאכול. הנה, עוד מעט מתחיל השיעור, אז אני פה יושבת, אני אוכל, ואני אחזור אליכן עוד מעט. אז אני באתי ממקלחת, האמת שלא עשיתי עדיין את שגרת הבוקר שלי וכבר אחד, אתם מכירות את זה שאתן כאילו יודעות שאתן תכף הולכות להתקלח, אז אתם אומרים טוב אני אשים את הקרמים והסרומים והעניינים עוד מעט, כי אני אכנס להתקלח ואז כאילו הכל ירד. זהו, אז אני לא יודעת אם הסרטון הזה יעלה היום, אני ממש אשתדל לערוך את הבלוג הזה ולעלות אותו היום, היום ה-30 לנובמבר, וזה היום האחרון למבצעים באסטי לאודר של ה-35% הנחה, שאני מה זה מגווה שניצלתם, כי ממחר המבצעים פחות טובים, כאילו תכלס אני אומרת לכם, לבלק פריידיי עשו 35% על מוצרים שאני ממליצה עליהם, שאני משתמשת, ועוד 10% שלי, אז כאילו באמת זה יוצא מחירים סופר שווים, אז אני מה זה מקווה שניצלתן את המבצעים, אני יודעת שיש בנות שניצלו וכתבו לי ואמרו לי שהן הזמינו גם עם ה-35%, גם עם ה-10% שלי הנוספים, ועל הפריטים שאני המלצתי, על המוצרים שאני המלצתי יותר נכון, כן היו בהנחה של ה-35%, וממחר המבצעים בעצם יורדים, אז אני מקווה שאני באמת אערוך את הבלוג היום ואני אעלה את זה, ואם לא ניצלתם את ה-35%, אז תיכנסו ותנצלו. אני באמת ממש ממש מרוצה מהמוצרים, אז כאילו כיף לעבוד עם חברה שאני בלב שלם ממליצה עליה. הסרום שאני משתמשת בו כבר חודש וחצי בערך, עשה לי את הפנים קודם כל מלאות בלחות, סופר נעימות, חלקות, וכל האזור הזה של האף תמיד היה לי כזה נוגבוביות, וזה לא היה חלק, ומאז שאני משתמשת בסרום זה נהיה ממש חלק. הוא נספג סופר מהר, אז אני מחכה איזה 10-20 שניות לפני שאני עוברת לקרם. גם הקרם כבר אמרתי לכן שאני אוהבת שהוא סופר קליל, אז הוא גם קליל, נספג מהר, הוא גם ב-35% הנחה. אני אקפיץ לכן פה תמונה שלו כדי שתראו איך לכתוב אותו ולחפש אותו, כי זה קצת לא ברור פה, כאילו זה לא עובר טוב השם שלו, אז אני אקפיץ פה תמונה, המחיר הוא לפני הנחה. שתדעו שחברה שלי סימה הזמינה בהמלצתי את הסרום עם ה-35% הנחה וה-10% שלי, והיא קיבלה גם את השפתון ועוד תיק איפור עם 4 מוצרים, כאילו גם אם אתם מזמינות מוצר אחד אתן עדיין מקבלות את ההנחה, אז זה סופר שווה. אז תנצלו את זה לפני שהבלק פריידיי נגמר. זהו, אני שמה קצת קרם, גם לתת עוד טיפה לחוט. ואחרון חביב שהאמת בחרתי בהמלצתכן זה הקרם עיניים הזה, ג'ל עיניים יותר נכון, מאותה סדרה ה-ANR של הסרום שלי. האמת שפעם אחרונה שבדקתי הוא אזל מהמלאי, אז אני לא בטוחה שכרגע הוא במלאי, הוא נחטף, אבל אם כן תקנו, הוא מושלם, סמיך כזה, מלא בלחות, ומה שאני גם אוהבת בו זה שהוא נשאר קריר כזה, הוא ממש נותן בוסט של רעננות לאזור הזה, אין, הוא קריר, איזה כיף זה. זהו, אז אם נשאר אני ממליצה לכן, אם לא נשאר אז תוסיפו אותו לווישליסט שלכם. האמת שבחרתי עכשיו גם עוד כמה מוצרים ממש מגניבים להתנסות איתם, ואני אתקן אתכן, ואם יש לכן מוצרים שאתן רוצות להמליץ לי עליהם אולי, אז אני יותר מאשמח, כי ככה אני אדע מה לבחור בפעמים הבאות. אז אני אשאיר לכן לינק בתיבת המידע למוצרים שאני משתמשת בהם, וכמובן את הקוד קופון שלי. איזה מזג אוויר נעים היום, אני לא מאמינה שכאילו מחר חודש דצמבר, דצמבר זה חודש יום הולדת שלי, אני לא זוכרת אי פעם שהיה מזג אוויר כזה בדצמבר, אוקיי? זה משהו הזוי. הלוואי שגם ביום הולדת שלי המזג אוויר יהיה כזה נעים וכיפי, אבל זה אף פעם לא קורה, בדרך כלל קר ביום הולדת שלי ויש גשם. אני חושבת שאני אסיים את הוולוג הזה פה. זה היה יותר וולוג עדכונים כזה, להראות לכם שאני בחיים ואני פה, ואני אשתדל לחזור ממש אוטוטו בכל הכוח ליוטיוב. אני באמת אשתדל, אבל אני לא מבטיחה, אני אנסה שלפחות יעלה סרטון אחד בשבוע בתקופה הקרובה, עד לסמסטר ב', שאז הוא נהיה הרבה יותר רגוע האמת, כאילו מבחינת הימים אני לומדת רק
יומיים בשבוע, משהו כזה, כאילו מערכת ממש קלילה בסמסטר השני לעומת המערכת עכשיו, בשילוב עם העבודה. שוב, אני יודעת שיש אנשים שלומדים גם 5 פעמים בשבוע, אני לומדת 3 פעמים, אבל זה עמוס לי כי אני עובדת 6 משמרות בשבוע, אוקיי? אז אני במשרה סופר מלאה, כאילו גם אם אני מסיימת ללמוד ב-5, אני אחרי זה בעבודה עד 12 בלילה. אין לי זמן לעצמי, באמת אין לי זמן לנשום, אז בגלל זה ככה, לא רוצה שזה יישמע כאילו שאני מתלוננת וכאלה, אבל קשה לי, זו תקופה שהיא קצת מאתגרת אותי מבחינת הזמן, ואני מנסה לשלב את זה עם הכל, עם האינסטגרם, עם היוטיוב, עם הלימודים, עם העבודה, ואני לא רוצה גם לקרוס נפשית, אז אני צריכה גם קצת זמן לעצמי. כשיש לי את השעה הפנויה אני לא יכולה תמיד להקדיש אותה ליוטיוב ולצלם סרטונים, כי זה פשוט קשה לי, ואני הרגשתי את זה בזמן האחרון, מה שסיפרתי לכם בתחילת הסרטון. אז זהו, אני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג. יש לי כבר כמה רעיונות לסרטונים ואני הולכת לעבוד על זה, ואני מקווה שנהנתן. תשאירו לי תגובה למטה אם אהבתן, וכמובן אל תשכחו להירשם לערוץ. אני אוהבת אתכן מלא ושולחת לכן נשיקות. ביי ביי.